ועל יוקר המחיה כבר שמעתם? רשות שוק ההון, ביטוח וחיסכון פרסמה טיוטה לעדכון הוראות בענף ביטוח רכב ורכוש שיחייבו את שוק הביטוח בהרחבה ניכרת של כמות המוסכים והשמאים. אלו יוכלו לספק שירות לציבור המבוטחים לצד צמצום ניגודי העניינים של השחקנים הפועלים בתחום. שוב, המטרה שלהם היא לפתוח את השוק לתחרות, להוריד את מחירי החלפים ולשפר את טיב התיקון ואיכות השירות הניתנים למבוטחים ולצדדי ג'. אז ברוכים הבאים, עורך הדין ניר הירשזון ועורך הדין אבי אריה, מומחים לנזיקים. בואו נתחיל. שלום, שלום. אנחנו מדברים על רפורמת שמאים ומוסכים. ניר, תן לנו קצת רקע, מהי הרפורמה? הרפורמה בעצם מגדילה את ההיצע עבור המבוטח, גם כאשר מדובר בבחירת שמאי וגם כאשר מדובר בבחירת מוסך הסדר. בעצם עד היום היו מספר מוסכים, כאשר ניתן היה לפנות אליהם, חברת הביטוח הייתה מפנה אותך, בכל עיר, למשל בבת ים, יש שני מוסכי הסדר, לאותה חברת ביטוח רלוונטית, ובעצם היום ההיצע הזה גדל על מנת לתת בעצם שקיפות ובעצם להורדת המחירים עבור המבוטחים. בפועל זה פחות קורה. אוקיי, תאמר לי רגע, אוקיי, שמעתי מה אמרת, מה זאת אומרת בפועל זה פחות? אבי, בוא נשמע אותך. תראי, כאילו אני... נשמע על פניו שהרפורמה נועדה להוזיל את עלות התיקון, וזה נשמע לי טוב, כאילו יגבילו נכון. את מחיר החלפים. נכון, וזה בפועל יקרה, כי כמו שאנחנו יודעים, אני למשל חסיד מאוד גדול של תחרות. תחרות, ככל שלצרכן יש יותר אפשרויות לבחור מהן. בבת ים, כמו שציין חברי ניר, יש לחברת הביטוח שלי לפחות מוסך אחד או שניים שהם מוסכי הסדר, למרות שבעיר יש עשרות מוסכים שעוסקים בפחחות. אז למה חברת הביטוח שלי בוחרת לעבוד דווקא עם שמאי אחד או שניים? ברגע שהצרכן יוכל לבחור הרבה יותר מוסכים, גם השירות ישתפר וגם זה יוריד מחירים לצרכן. בסופו של יום, המשך השליטה של חברות הביטוח בנושא הזה יהיה ודאי, מכיוון שהן עדיין שולטות באמצעות פערי ההשתתפות העצמית, אדם שרוצה לתקן את רכבו באמצעות חברת הביטוח, ילך ויבחר במוסך שייתן לו את ההשתתפות העצמית הנמוכה יותר. אבל ניר, זאת אומרת, רגע, אני רוצה שנייה אחת להבין. כן. נשמע לי כאילו שיש פה איזשהו סוג של ניגוד עניינים. הצרכן לא יכול לבחור באמת שמאי, אלא ללכת רק להעדפה של חברת הביטוח. ויתרה מכך, אם הבנתי נכון, השמאי של חברות הביטוח כפוף לתיקון כפוי תוך פגיעה בעצמאות המקצועית שלו. אני צודקת? את צודקת בהחלט, מכיוון שבחירת השמאי שהיום נעשית מרשימת שמאים מצומצמת, לכאורה תוגדל. בפועל זה תהיה מערכת ממוחשבת, אשר תבחר באופן אקראי שני שמאים בלבד. אותם שני שמאים שיופיעו לך, מהם תוכל לבחור, הם גם ידורגו באיזשהו דירוג שיינתן על ידי מבוטחים ש... נו, ומה רע בתחרות? מה רע שצרכן יוכל לקבל היום? היום אני עם חברת הביטוח שלי מקבל רשימה של מוסכים, שני מוסכים או שלושה מקסימום בעיר שלי. אני לא יכול באמת לדעת האם המוסך הזה הוא טוב, אם הוא לא טוב, האם השלושה או ארבעה שמאים שחברת הביטוח... לא, השמאים האלה שאתה מקבל ובוחר אותם, השמאים האלה הם בעצם ידורגו על ידי מבוטחים שאין להם שום ידע שמאי, הם לא יודעים האם טיב התיקון נכון. שניתן להם הוא התיקון שהם באמת היו צריכים, האם החלפים שהוחלפו ברכבם הם באמת החלפים שהיו צריכים להחליף. נכון, אבל כמו שאנחנו תמיד משמעות... אומרים בבחירות שהעם אמר את דברו, גם כאן העם יגיד את דברו גם לגבי המוסכים, ואני מבטיח לך שמוסכים טובים שיתנו שירות טוב למבוטחים, שמאים שיתנו שירות מקצועי ידורגו מאוד מאוד גבוה. המוסכים שיקבלו את התיקונים בפועל אבי, הם המוסכים שחברות הביטוח ינדבו אליהם את התיקים, אלה המוסכים שיתנו את ההשתתפות העצמית בעצם, שהמבוטח יזכה לשלם השתתפות עצמית נמוכה יותר, אותם שמאים שיבחרו בעצם יהפכו להיות פרילנסרים, מאחר ולא מדובר עכשיו במשרד שמאי שעובד עם חברות הביטוח באופן סדיר, אלא מי שעלה בהגרלה באותה בחירה אקראית, אותה הגרלה נכון, תגרום לכך שהשמאי מגיע... עדיין המבוטח יוכל לפנות למי... הוא לא באמת רואה את כל הרשימה הזו בפועל. יוכל, וגם תהיה לו את האפשרות לדעת... האם האיש המקצוע הזה הוא מקצועי, האם הוא טוב? אני רואה בזה כרפורמה מבורכת. רגע, אני רוצה להבין. סליחה שאני קוטעת אתכם פה באמצע הוויכוח הסוער. אז אנחנו בעצם נותנים למבטחת לשלוט שליטה מוחלטת בתיקון התאונות.
תוך ריסוק מעמד שמאי הרכב, והכל כדי להביא בעצם להורדת עלויות התיקון על חשבון המבוטח. בעצם השמאי הולך לעשות דוח שמאות אשר נכפה עליו על ידי חברת הביטוח, כאשר הן שולטות בשוק החלפים, חברת הביטוח תחליט גם אילו חלפים יוחלפו, בעצם מה יהיה אופי התיקון, השמאי לא יהיה לו סי, הוא בעצם חותמת גומי, נותן חותמת של שמאי על אותו דוח. זה דווקא לא התחרות, התחרות דווקא מאפשרת ליותר שמאים להיות כלולים ברפורמה. למעשה, המשרד לשוק ההון אומר לחברות הביטוח, אתם כבר לא תבחרו רשימה סגורה של שמאים, כל שמאי שעומד בקריטריונים, והוא שמאי מקצועי, ויש לו את התעודה המתאימה, יוכל להיכנס. והוא יצטרך לחתום מול חברת הביטוח על אותו הסכם כדי להיכנס לרשימה. תמיד בעל המאה הוא בעל הדעה, אבל עדיין חברות הביטוח היום יכולות להגיד לשמאי או למוסך, הרשימה שלי מלאה, אני איתך, אדוני השמאי, לא רוצה לעבוד, יש לי מספיק שמאים בבת ים. או ביהוד או בסדרות, יש לי מספיק שמאים בעיר שלך, אני לא רוצה להכניס. מדובר בפגיעה בחופש העיסוק של השמאים, השמאים שעד היום ניהלו משרדים גדולים והצגו חברות ביטוח באופן שוטף, והעסיקו מספר שמאים ובעצם הייתה עבודה לכולם, היום יצטרכו להסתפק בלעלות בהגרלה, להגיע למוסך שהם לאו דווקא מקושרים אליו. אבל ניר, אותו דבר מוסך, אנחנו אותו יכולים מוסך להגיד גם על יתקן בהתאם למה שחברת הביטוח תכריע, וזה בעצם מה שהשמאי עושה. אותו דבר, אנחנו יכולים להגיד על חברות המזון. יש לנו היום שני חברות, יש לנו שתיים או שלוש חברות שהן בעצם שולטות בשוק המזון בישראל, אז בשביל מה אנחנו צריכים יותר? נשאר עם אותן שתיים או שלוש חברות גדולות. אז לא, הרעיון הוא בתחרות. ככל שיהיה יותר חברות מזון בשוק, ככל שיהיה לצרכן היצע יותר גדול, ככה גם הולכים לרדת. ככה עובד התחרות וכך שוק חופשי. מה שאתם בעצם אומרים, תגיד משפט אחרון. מה שדומה לדוגמה שאתה נתת, זה שיש מספר חברות שמספקות למשל פסטה, אבל אתה תראה את החברות שהסופר רוצה שאתה תראה, וזה מה שיהיה על המדף. יהיה לך היצע מאוד גדול של חברה X, והיצע מאוד קטן ובמדפים הנמוכים של חברה Y. אותו דבר עם המוסכים האלה, יהיה לך אפשרות לבחור את כל המוסכים, אבל בפועל אתה תנותב לאותם מוסכים שחברת הביטוח עובדת איתם, וההשתתפות העצמית שם קטנה יותר. דהיינו, נבחרת המוסכים של הביטוח. בעצם, ומה שהבנו פה מהוויכוח זה שלפעמים הזול עולה יקר יותר. נכון, אבל גם אתה תודה רבה עורך הדין אבי אריה, ותודה רבה עורך הדין הירשזון. אפשר להמשיך את זה אחרי זה.